זעקות האם, שירלי סוטלוף, הם לא עזרו לבנה. העיתונאי היהודי-אמריקני סטיבן סוטלוף, הוא נחטף בסוריה לפני שנה. הוא מצא את מותו בדרך האיומה ביותר. לוחם אסלאמי מכריח אותו לקרוא טקסט שמופנה לנשיא אובמה, ורגע אחרי, עורף את ראשו. I am Stephen Joel Sotloff. I'm sure you know exactly who I am by now, and why I am appearing before you. And now, it is time for my message. Obama, your foreign policy of intervention in Iraq was supposed to be for the preservation of American lives and interests. So why is it that I'm having to pay the price of the interference with my life? בוקר טוב. חוקר המזרח התיכון במכון מחקר הנרי ג'קסון סוסייטי בלונדון. אתה הכרת את סטיבן סוטלוף, ולמרות שלא נפגשתם אף פעם, אתה מגדיר אותו כמעט חבר. בוא תספר. זהו, קשה לי לקרוא לו חבר, כי באמת לא נפגשנו אי פעם. היינו יותר סוג של חברים לעת. התכתבנו די הרבה בשנתיים לפני חטיפתו. מתי בעצם הכרתם פעם ראשונה? סליחה? מתי הכרתם פעם ראשונה? הוא שלח לי מסר בפייסבוק שנתיים לפני שהוא נחטף, אז 2011 הוא כתב לי שלום, אני עיתונאי, אני רואה שאתה מסקר את האזור, והתחלנו לדבר, להתכתב. על מה, על מה דיברתם? על מה התכתבתם? התכתבנו על זה שקשה להיות עיתונאי בימינו. הוא שאל אותי אם יש לי איש קשר פה, יש לי איש קשר שם, אולי אני יודע מישהו פה או שם. דיברנו על האזור, על האביב הערבי, גם על עניינים אישיים. איפה הוא הסתובב, באילו מדינות? אז זהו, הוא בילה תקופה בתימן, בבחריין. כשהוא יצר קשר איתי פעם ראשונה, הוא היה בלוב. וכפי שאתם יודעים, הוא גם הגיע לסוריה כמה פעמים. אתה שאלת אותו על העובדה שהוא יהודי, ובכל זאת הוא, אין לו גם, בוא נאמר, השם שלו די מסגיר, עושים רגע גוגל ואפשר לראות את המקורות. דיברת איתו על הסוגיה הזו? כן, האמת שכן. האמת שאני, הרושם שלי היה שאני לוקח יותר ברצינות את הנושא הזה ממנו. אם הייתי שואל אותו, מה יקרה אם יחטפו אותך, אם יגלו שאתה יהודי וזה, הוא היה אומר... הוא היה אומר, לא הייתי אומר שהוא היה אדיש, אבל הוא היה אומר משהו כמו, טוב, תשמע, אני תסלן ויהיה בסדר. הוא היה, אתה יודע, הוא היה מתבדח קצת. הוא ניסה, כשהוא היה, אתה אומר, תקופה בתימן, הוא ניסה לסגל לעצמו מנהגים של בן המקום, מנהגים כביכול איזושהי חזות מוסלמית או משהו כזה, כדי להתגונן מפני האפשרות הזו שאתה מתאר של חטיפה? אז זהו, אני הבנתי שהוא סיפר להם שהוא ממוצא, שהוא מצ'צ'ניה, או משהו בסגנון. כן, הוא חשב שזה די משעשע, הוא לא לקח את זה ברצינות. הוא היה אומר להם מה שהוא צריך לומר. ומה הוא סיפר לך על... מבחינתו לפחות. מה הוא סיפר לך על הכוונה שלו להיכנס בפעם הראשונה לסוריה? זהו, אז הוא סיפר לי שהוא היה בצד הטורקי של הגבול, הוא סיפר לי שהוא הולך להתענף, הוא סיפר לי שהוא הולך לנסוע לחלב, אמרתי לו שיש המון ג'יהאדיסטים לחלב, כפי שהוא ידע בעצמו, הוא אמר יש ג'יהאדיסטים בכל מקום עכשיו בסוריה, ושהוא בכלל לא הולך להתקרב אליהם, כי הסיפור שהוא מחפש זה בכלל סיפור אחר, כן, אז אמרתי לו להיזהר. זה היה לפני שנה, כמה ימים, שלושה ימים לפני חטיפתו. אלה היו המילים האחרונות שאמרתי לו, בקרב פורטה. הוא נכנס בשליחות של איזשהו עיתון? מה סוג המשימה עיתונאית שהוא ראה לנגד עיניו בתוך סוריה בתקופה כל כך מסוכנת? הוא היה פרילנסר, הוא כתב כמה מאמרים, כמה כתבות לטיים. אני מאמין שהוא היה שם בשביל טיים, אבל אני לא בטוח. בעיקרון הוא היה פרילנסר, הוא היה כותב איפה שהיו מקבלים אותו, הוא היה כותב בשמחה. ואני מבין שהוא נכנס יותר מפעם אחת לסוריה, נכון? נכנס ויצא. בין לבין קבעתם, ניסיתם להיפגש בישראל? זהו, הוא נכנס
נכנס לפחות פעמיים, וכן, היה, הוא היה תקופה במצרים, גם בקהיר, בתקופת המהפכה ואחרי, והוא באמת שלח לי מסר, אמר לי שהוא יהיה בתל אביב שבוע אחרי, שהייתה חתונה בתל אביב של חבר שהוא הולך להגיע, ושניפגש לבירה. ולצערי הרב, עכשיו בדיעבד, אני, לא היה לי זמן באותו יום, אני אפילו לא זוכר מה היה לי באותו יום, אבל אמרתי לו, מצטער, לא, אין לי זמן, פעם הבאה. וזה קרה, אם אני לא טועה, זה קרה לפחות פעמיים, שניסינו להיפגש, תכננו, ולא יצא. ספר לנו, איך זה עובד? אנשים מאזינים שלא נמנים על הקהילה של העיתונאים. אתה סיפרת גם ששוחחתם ביניכם עד כמה זה קשה להיות עיתונאי בתקופה הזו. ספר לי על סוג העיתונאים, סוג העיתונות הזו של כניסה לאזור קרב, כשאתה בכלל פרילנס, כלומר יש מצבים, גם אצלו אני מבין ממה שקראתי, היה מצב שהוא נכנס לסוריה בלי שהוא ידע בעצם בשביל מי הוא כותב. כלומר, יכול להיות שהוא נכנס ואף אחד לא ייקח את הכתבה שלו אחרי זה. כן, זה בהחלט ככה, להיות פרילנסר זה קשה. גם כספית וגם נפשית וגם ביטחונית. כן, אני זוכר פעם אחת, שאלתי אותו, אוקיי, למי אתה הולך לכתוב אותה? הוא אמר לי, תשמע, אף אחד לא לוקח אותי, אז כנראה שאני אעלה את זה לעמוד הפייסבוק, לדף הפייסבוק שלי. כן, ותראה, כשאתה נכנס, גם אם אתה נכנס לחסות הניו יורק טיימס, נגיד, אין לך כל כך, אם המדינה האסלאמית רוצה לקחת אותך, אין, הטיימס לא יכול לעשות שום דבר. אבל אם אתה פרילנסר ואין לך שום חסות בכלל, כן, הוא היה מאוד, מאוד פגיע, כן. ונשמע לפחות מהתשובות שהוא נתן לך, שהוא לא באמת ספר את הסיכון הזה, איכשהו, אתה יודע, או שמדחיקים במקצוע הזה, אני זוכר את עצמי כשנסעתי למקום שהוא לא מסוכן, כן, לדובאי בלב המפרץ הפרסי, אתה בכל זאת נמצא שם לבד, אתה מתעלם פשוט מהסיכון ואתה עושה את העבודה העיתונאית שלך. כן, אני גם חושב שסטיבן היה אופטימי בניגוד אליי. הוא תמיד, קיבלתי את הרושם שהוא תמיד רצה להאמין שאנשים הם ברובם טובים ושהכל יהיה בסדר ושהכל יסתדר. כן, אולי בגלל שאני פסימי, אני לא נסעתי לסוריה ולא ללוב, אבל הוא כן. כשבסופו של דבר אתה ניסית להזהיר אותו, אמרת לו יש שם ג'יהאדיסטים, והוא לא הקשיב. תראה, אני לא אמרתי אל תיכנס בשום אופן, אני לא אבא שלו ואפילו לא חבר, אבל הוא ילד גדול כמו שאומרים, הוא היה כמעט בגילי, הוא היה בן 31 במותו. אבל כן, אמרתי לו שזה מצב מדאיג. שיהיה זהיר, וזה מאוד אפשר לומר. האמת היא שאין עוד הרבה, וזה סוג כזה של מקצוע שהסיכונים בו הם לא מחושבים, ובכל זאת המשימה העיתונאית כנראה מייצרת סוג של אומץ, יש מי שיאמר אפילו כאות חושים כשיוצאים לבצע אותה. אורן קסלר, מי שניהל התכתבויות ארוכות, היה פנפל, חבר לעת, חבר מרחוק של סטיבן סוטלוף שנרצח. אני מודה לך שדיברת איתנו הבוקר. תודה, שיקו. פרסומת.